ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, אשר קידשנו במצוותיו וציוונו להדליק נר חנוכה. ברוך אתה אדוני, אמן. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, אשר קידשנו במצוותיו. קידשנו במצוותיו בזמן הזה. אמן. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, שחיינו וקיימנו והגענו לזמן הזה. אמן. יופי. עכשיו תדליק נר שמש. אני מסתכלת אמא? כן. איך עושים את זה? לא, אתה עושה את האש? כל הכבוד עידה. The twinsies. רגע, תני גם למיכאל. Twinsies. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, אשר ציוונו להדליק נר ראשון של חנוכה. אמן. סוף. תן לה לשיר. הלכתי להחליף פתק.